אז בואו באמת נגיד שלום לאסתי בר שדה, פסיכולוגית חינוכית, מומחית בטיפול בטראומה באולפן חיפה. שלום לך. בוקר טוב. איך זה באמת יכול להשפיע על הילדים? בעצם העובדה, ראינו עכשיו שיש שם כבר נערכים, התקשורת נערכת, אנחנו בצד שלנו ננסה לא לצלם את הילדים, לא לעשות את הטראומה הזאת, אבל סביר להניח שתמונות יגיעו לא מהצד שלנו. איך נרחיק אותם מכל זה? זו השאלה. כן, ואיך זה משפיע עליהם בסופו של דבר? ישפיע בעתיד. קודם כל אני חושבת שיש כבר ניסיון להבין שהילדים צריכים מרחב מוגן ולא חשוף. ותהליך ההחלמה דורש את ההתכנסות פנימה אל תוך המשפחה, אל החיבור מחדש, אל הקרובים, ולכן חשוב מאוד לתת מרחב מוגן ומאוד מותאם למקצבים של כל אחד מהחטופים. במובן הזה, שאלות חודרניות, תחקירים, חשיפה מוקדמת מדי לחיים ולנורמליזציה של החיים, יכולה לייצר טראומטיזציה משנית. ובמובן הזה יש לנו אחריות קולקטיבית כחברה, כקהילה, ובוודאי לתקשורת. אני מקווה שתהיה את הרגישות המספקת לכבד את גבולות הפרטיות. התקשורת כמובן, בארץ מתייחסים לזה, העניין שיש את התקשורת הזרה שכבר נערכת שם, וזה משהו, את יודעת, שהתמונות בסופו של דבר כן יצאו לרחבי העולם. פה אומרים שמעבירים אותם ישר לבתי החולים, לאזור נפרד, הם יהיו לגמרי בתוך המעטה הסגור הזה שאת מדברת עליו, אבל בכל זאת יש את התקשורת הזרה שאין לנו שליטה עליהם. אכן, אבל יש לנו משפחה שתשמור, ויש לנו קהילה רחבה שכבר יודעת איך לא להזיק, והשמירה על גבולות המוגנות זה חלק ראשון בשלב של ההחלמה ותהליך הריפוי. אני מקווה מאוד שגם נצליח לעמוד במשאלה המשותפת שלנו, לכבד את הגבולות ולא, שוב, תשאול לא מדויק, חשיפה לתמונות, מתן פרטים טרם זמן לילדים, כשהשאלות עוד לא נובעות מתוכם, ממש יכולים ליצור נזק. אז חשוב מאוד להחזיק את זה בתוכנו, ואני מקווה שהמשפחות, עם כל האהבה והרצון של כולנו לחבק את הילדים, תשכלנה. אני יודעת שהן תודרכנה, והם גם עברו הרבה מאוד סימולציות, על איך לקבל את הילדים ברגע הראשון של המעבר בין המציאות שם למציאות החיים פה. ואני חייבת להגיד שהם חוזרים גם לכאן למציאות אחרת, שלעיתים היא גם לא פחות קשה. גם פה הם יתחילו להבין שיש הרבה אובדנים שנוכחים בחיים שלהם. מה צריך, איך צריך להעביר את הדקות הראשונות של הפגישה הזאת, של המעבר הזה, כן, מתוך השבי חזרה אל חיק המשפחה? הסיטואציה, הרגעים הראשונים האלה, איך זה עובר? אז קודם כל, צריך מאוד להיות בהקשבה ובהתבוננות לאיפה הם נמצאים. אני אחזור לדבר על אוכלוסיית הילדים. אני יודעת שהרצון הראשון של ההורים יהיה ההורים או המשפחה לרוץ ולחבק, ויכול להיות שהם ימצאו ילד בדיסאוריינטציה, מנותק, מבולבל, שגם כדי לראות אותם ולהכיר אותם מחדש, יצטרך איזה תהליך הסתגלות. לכן המילה היא זהירות וסבלנות. כל ההתקרבות מחדש היא תהליך של יצירה משותפת, שצריכה להיות קשובה מאוד למקצבים של הילד שחוזר, למקצבים של הבוגר שחוזר. לעתים נראה ניתוק, חוסר תגובתיות רגשית. אצל ילדים מאוד צעירים, אני חושבת שהדבר שיכול אולי הכי להטריד זה שהם יהיו בעמדה של ניתוק לגמרי ולא יקשו לדמויות המטפלות, להורים, וכאן ככה איכשהו להחזיק את הכאב ההורי ולראות שהילד שהם פוגשים הם לא הילד שנלקח מזרועותיהם בזמן הטראומה ב7 באוקטובר. כי בעצם הייתה להם שבירת אמון
מאוד מאוד גדולה. גם, אנחנו כולנו מדברים, אז מדברים על השבירת אמון במדינה, בצבא, לא שמרו, לא עשו, אבל הילדים מבחינתם זה המשפחה. משפחה כאילו לא שמרה עליהם, כאילו המשפחה אפשרה את זה, וזה מהלך שמאוד קשה להחזיר את האמון הזה, שהם קיבלו כאילו את סטירת הלחי מהאנשים הכי קרובים להם. אז קודם כל, אני רוצה לשים גם מסר קצת יותר אופטימי. הרצון להתקשר, הצורך להתקשר, הצורך בקרבה, הוא גורם חוסן מאוד משמעותי. ובמובן הזה, גם אם קרה שבר באמון, או נפרצה מעטפת המוגנות, הילדים באופן טבעי ירצו ויחפשו את בניית הקשרים מחדש. ואם תהיה שם סביבה בוגרת, משפחתית, הורית, עוטפת, נוכחת, שיודעת גם לתווך את המציאות, להקשיב לשאלות שעולות תוך כדי תנועה מהילד, ולתת מענים לדברים שניתן לענות, וגם ברגע מסוים להגיד, לא יכולתי לעשות יותר ממה שניתן היה לעשות אז, אבל עשיתי הכי הרבה כדי לשמור עליך ולהחזיר אותך בחזרה. ואלה מסרים שהם מאוד חשובים, ושחלק מהריפוי, חלק מהטיפול יהיה קשור גם להחזרת האמון בקשר, בעולם, באנשים, והחזרת חוויית המוגנות והשליטה. שרה, אני רוצה לשאול אותך, הם לא חוזרים הביתה, הילדים, הרי מצפים לבוא הביתה, אין בית. זאת אומרת, רוב הילדים החטופים לא חוזרים הביתה.